יש וורט מרבן הגדול מקרלין, הוא היה אומר שמחה זה לא מצווה, אין מצווה בתורה מפורש שכתוב שם אחד מתרייג מצוות שיהודי חייב להיות בשמחה, אבל הדרגות שבן אדם יכול להגיע על ידי שמחה, אפילו המצווה הכי גדולה לא תביא אותו לזה. עצבות זה לא עבירה. לא כתוב בתורה אל תהיה עצוב, אבל הדברים שחלילה העצבות יכול להביא את הבן אדם, אפילו העבירה הכי גדולה לא יכולה להביא אותו לזה. מה הכוונה בזה? הכוונה כתוב בספרים הקדושים שהיצע הרע הוא חכם גדול בעניין שלו. מה הוא עושה? דבר ראשון, הוא בא לבן אדם, הוא מכשיל אותו רחמנא ליצלן בחטא. הבן אדם רחמנא ליצלן נכשל, נפל. אנחנו יודעים שיש כוח של תשובה. אין לך דבר העומד בפני התשובה. יהודי, גם כשהוא נמצא אם יהיה נדחך בקצה השמיים, אמר בעל שם טוב. הכוונה, אפילו אם יהודי נמצא במקום מאוד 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 רחוק, אין מקום שתשובה לא יכולה להגיע לשם. תמיד יהודי יכול לחזור בתשובה. כתוב בספר פרי הארץ, מרמנדל מויטבסק, הוא אומר, הגמרא אומרת שתשובה זה אחד מהדברים שקדמה לעולם. זאת אומרת, שבכל מקום שרק בן אדם מגיע אליו, אז כבר התשובה הגיעה לשם קודם. זאת אומרת שתמיד בן אדם יכול לחזור בתשובה. אבל מה? לפעמים בן אדם נכשל במשהו, בא יצא הרע ואומר לו, תראה, אתה עשית דבר כזה, איך אתה נראה? אין לך כבר סיכוי, אתה כבר לא יכול לחזור בתשובה, אתה כבר לא יכול להתחזק, לא כדאי לך ללכת לבית הכנסת, ממילא אתה כבר לא בסדר, ממילא אתה כבר לא קרוב לקדוש ברוך הוא כמו שהיית, אז חבל, זהו. ואז הוא מכניס אותו לעצבות, חלילה, הוא מכניס אותו לייאוש, ועל ידי הייאוש הוא נופל. זה מה שאומר רבן מקרלין. הוא אומר, צריך לדעת, שהעצבות עצמה זה לא עבירה, אבל העבירות שיכול להגיע בן אדם רחמנא ליצלן על ידי העצבות, זה אפילו העבירה הכי גדולה לא תביא אותו. כי יהודי צריך תמיד לדעת, יהודי צריך תמיד... הרב מלכוביץ' הוא היה אומר שאם בן אדם היה מסתובב בשמחה גדולה על עצם הדבר שהוא יהודי, זה מספיק. אתם יודעים מה זה יהודי? אתם יודעים שיהודי הוא חלק מהקדוש ברוך הוא. כתוב כי חלק השם עמו יעקב חבל נחלתו, כי חלק השם עמו, בכל יהודי יש חלק מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות, הקדוש ברוך הוא יש לו מלאכים, שרפים, אופנים, חיות, תרשישים, אבל חלק מהקדוש ברוך הוא יש בנשמה של יהודי. אז יהודי צריך להיות בשמחה, אפילו אם חלילה שמירחם של אף אחד לא יהיה לו שום דאגות, חמר הנצלן לא עליכם, שום דאגות של פרנסה ושום דאגות של בריאות ושום דאגות של חינוך, הכל יהיה טוב בעזרת השם. אבל אפילו לפעמים לבן אדם יש איזה בעיה, אבל הוא צריך לדעת, הבעיה הזאת זה בעיה קטנה. יש לי על מה לשמוח, אני יהודי, אני חלק מהקדוש ברוך הוא, אני הבן של הקדוש ברוך הוא. שלמה מקרלין היה אומר שהדבר הכי גרוע של בן אדם שיכול להיות, שהוא שוכח שהוא בן מלך. צריך לזכור, אתה בן מלך, אתה בן של הקדוש ברוך הוא, יש לך במה להיות בשמחה. ואם יהודי הוא בשמחה, אז הוא אמר כך, אמר הלכוביץ, שאם מישהו יסתובב בשמחה על זה שיהודי, הוא מבטיח לו שהוא ינצל מכל הבעיות, מכל הקשיים שיש לבן אדם, רק לשמוח בזה שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, להסתובב בשמחה. מה ששמחה יביא אותו, שמחה, כתוב בספר חרדים, שהאריז"ל אמר, רבנו אריז"ל, שכל המדרגות הגבוהות שהוא הגיע אליהם, הגיע רק על ידי שמחה של מצווה. כך כתוב ברמב״ם, בסוף הלכות סוכה ולולב, שהדבר הכי גדול שיכול להיות, שבן אדם ישמח
בעבודת השם, ישמח במצוות, כל מצווה שהוא עושה, הוא ישמח. יהודי קם בבוקר, הוא לוקח את הטלית, הוא מניח, הוא מתעטף בציצית, הוא מניח תפילין לשמוח. אני זוכה עכשיו לקיים מצוות בורי, אני זוכה עכשיו להידבק בקדוש ברוך הוא על ידי המצוות. השמחה הזאת, היא מביאה את הבן אדם לכל המעלות הגדולות. הקדוש ברוך הוא יזכנו באמת את כולנו, שנזכה תמיד לעבוד את השם יתברך בשמחה ובטוב לבב.